נציב יום, ענת בת מרים, פרנסה, זיווג הגון ורפואה שלמה, מהרה, אמן. אשא עיניי, חלק זן. עוד כתבו חכמים זיכרונם לברכה על יוסף הצדיק, במדבר רבה י"ד י"ח, הוא השפיל את עיניו מן המצריות, ומאשת פוטיפר, אמר הקדוש ברוך הוא, עליי לשלם שכר אותה עין, ולכן אף על פי שבבית המקדש היו אוכלים קדשים קלים רק בתוך החומות, זכה יוסף בשכרו שבמשכן שילו שהיה בחלקו בארץ ישראל, היו אוכלים קדשים קלים מכל מקום שהיו רואים בו את המשכן. כמו שכתבו חכמים זיכרונם ברכה בזבחים י"ח. באר בעל אבני נזר, זכותו תגן עלינו אמן. דברם מובאים בשם משמואל פרשת ראה שנת תרעח. הטעם שיוסף זכה לכך בזכות שמירת העיניים, ומפני שהסיבה שמותר לאכול קדשים קלים רק בתוך החומות של ירושלים, משום שיש לעשות מחיצה בפני החיצונים כדי לאכול את הקדשים. ובתוך החומות של ירושלים לא היו כלל כל החיצונים והקליפות לגודל קדושתה עצומה של ירושלים עיר הקודש. משום כך היה מותר רק שם לאכול את הקדשים קלים. אבל בזכות ששמר יוסף הצדיק עיניו בקדושה גדולה, זכה שבמשכן שילו שהיה בחלקו לא היו שולטים כל החיצונים והקליפות מכל מקום שהיו רואים את המשכן. ואת זאת קיבל יוסף בשכרו על ששמר את עיניו מידה כנגד מידה. וכשם שיוסף הצדיק לא רצה להתקרב ולהתדבק במה שלא ראוי לו, בזכות כך הוא זכה ששום דבר רע לא יוכל להתקרב אליו ולהתדבק אליו. ומשום כך מכל מקום שהיו רואים משם את משכן השם שהיה בשילו, והיה בחלקו של יוסף, נפל פחד ואימה על כוחות החיצונים והקליפות, והם היו בורחים משם. ולכן היה מקום זה ראוי לאכילת קדשים. יש מעשה דומה ברב עמרם חסידה, שכמעט נכשל פעם אחת בחייו עם השבויות שהיו אצלו, והוא התגבר וצעק נו רבי עמרם, אש בבית עמרם, והשטן יצא ממנו כמו אש, לא יכל נגד ההתגברות שלו. אז הוא אמר לו, אתה רואה את המלאך ואני בשר ודם וניצחתי אותך. אז רואים שהקליפות לא יכולות מול הכוחות של ההתגברות בעניין הקדושה. אז כך היה עם יוסף. עוד כתבו חכמים זיכרונם ברכה בברכות כף. בן פורת יוסף, בן פורת עלי עין, בשכר ששמר יוסף עיניו, מידה כנגד מידה, אין עין הרע שולטת בו בזרעו עד עולם. וזה לשונם. עין שלא רצתה ליזון ממה שאינו שלו, אין עין הרע שולטת בו. מפה רואים שמי שרוצה שעין הרע לא תפגע בו, שלא ייזון מדבר שלא שלו. ועוד כתבו, הובא בחומת ענך לחידה פרשת ויהי. בשכר ששמר יוסף את העין,
בא מלאך ולימד אותו בלילה אחד עין לשונות. 70 לשון בלילה אחד. עין זה 70, 70 לשון. וכתבו עוד בילקוט שמעוני ביחי רמז כסה. בשכר שלא הסתכל יוסף על בנות מצרים שביקשו לראות פניו. זכה לירש שני עולמים. ולעתיד לבוא בני עשיו יפלו ביד זרעו של יוסף. מכל הדברים האלה של חכמים זכרונם לברכה, המדגישים את שמירת עיניו של יוסף, יותר מכל הניסיונות האחרים שעמד בהם, ללמדנו גודל החשיבות העצומה של שמירת העיניים בשמי מרומים. על ידי זה זוכה אדם בכל התחומים והמישורים, הוא מקבל ברכות וטובות ברוחניות ובגשמיות. כמו כן כתבו חכמים זיכרונם ברכה בילקוט שמעוני פרשת בלק, רמז תשעה. הפסוק אומר, מה טוב הוא אוהליך יעקב. בשעה שירדו ישראל למצרים, היו צנועים כל אחד ואחד בתוך אהולו, שנאמר, איש וביתו באו. ראובן לא היה מביט על אשתו של שמעון, ושמעון לא על אשתו של ראובן. כל אחד מישראל צנוע באהולו. ואפילו כשהיו 60 ריבו במדבר, היו צנועים מאוד. ולא היה אחד פותח פתח אהולו כנגד פתח חברו. אלא בצד אחר, שלא ייכשלו במראות אסורות. ולכן זכו שהקדוש ברוך הוא ישרה עליהם שכינתו במדבר. כי במקום שיש ערבה, עריות, פריצות, אין השכינה שורה. רואים אפילו בקורח ועדתו שמרדו במשה רבנו, איך הצילה אשתו של און בן פלט אותו מהמחלוקת, כדי שלא יבואו לגרור אותו, ישבה בפתח האוהל, אספה את שערות ראשה והייתה מסתרקת. כשבאו לקרוא לו, ראו אותה ככה, ברחו. שלא לראות אותה בגילוי ראש, וככה הוא ניצל. זאת אומרת, הם היו צנועים מאוד. משה רבנו התייחד בשמירת עיניו ביותר. כותב רבנו בחי, פרשת בעלותך, על הפסוק, והאיש משה עניו מאוד מכל האדם שעל פני האדמה, התורה מעידה על משה רבנו שבענווה גדולה מעולם לא הסתכל אפילו על אשתו ולא ידע כלל כיצד היא נראית, כמו שנאמר אצל אברהם אבינו, הננה ידעתי כי אישה יפת מראית. ודרשו חכמים זיכרונם לברכה בבא בתרא ללמד שאברהם לא הסתכל מעולם על שרה. כך נהג משה רבנו, ולא הסתכל על אשתו, ועל כך משבחת אותו התורה הקדושה, שהוא ענה מכל האדם, שעל פני האדמה. וכך באר בעל הסמק, במצווה למת הפסוק, והאיש משה ענה מאוד. הביאור הוא, לפני שהוא ענה, אינו רודף, אחר תענוגי העולם הזה, הוא מסתפק במועט. ואילו הגאה שנפשו רחבה רודף ביותר אחרי תענוגות העולם המדומים. כמו שכתבו חכמים זיכרונם לברכה באבות פרק ה' משנה כף ב' על תלמידי אברהם אבינו, שהסימן הוא רוח נמוכה בנפש שפלה. ההפך מתלמידי בלעם הרשע,
שהסימן שבהם רוח גבוהה ונפש רחבה. וכן כתב הארי זכרונו לחיי העולם הבא בספר הליקוטים. משה רבנו היה שומר את עיניו בקדושה גדולה, בזכר זאת הוא זכה שהתגלה אליו השם במראה הסנה. וזה מרומז בפסוק, וירא אדוני כי שר לראות. כלומר, השם יתברך ראה את שמירת העיניים של משה רבנו בקדושה גדולה, ובזכר זאת התגלה אליו. ולכן, שר בגימטריה פעמיים עין. עין זה עין 70, יוד 80, בנון 50, ביחד 130. שתי עיניים 260. שר זה 260. כנגד שתי העיניים. אז אומר וירא השם כי שר לראות. שר זה שתי עיניים, לראות. הוא שר בעיניים שלו מלראות דברים אסורים. וזה גם 10 פעמים שם הוויה. שם הוויה זה 26 כפול 10, 260. בכך מרומז, השומר עיניו מתקן למעלה 10 ספירות קדושות, שהם 10 שמות של הוויה ברוך הוא. והפוגם בעיניו, פוגם 10 ספירות קדושות, וב10 שמות של הוויה ברוך הוא. ובכל העולמות כולם. ומפני שמשה רבנו שמר עיניו בתכלית השלמות, זכה שהתגלה השם אליו במראה הסנה, וציווהו לגאול את ישראל. שמירת העיניים של משה רבנו. דוד המלך הצטיין מאוד בשמירת עיניו, ככתוב בזוהר הקדוש, חלק ב' דף קוף א', וזה לשונו. דוד המלך עליו השלום היה תמיד משפיל את עיניו לארץ, מעמד בוראו, לא רמו עיניי. וכן כתב בעל הראשית חוכמה, שער הקדושה פרק ח' עוד כ"ג. אנחנו לומדים את זה מכך שדוד המלך אמר בתהילים קוף כף א', אשא עיניי אל ההרים, מאין יבוא עזרי. דוד המלך היה תמיד הולך כשהעיניים למטה, לכן היה צריך להרים את עיניו כדי להביט אל ההרים. משום שמירת עיניו המופלגת, נקרא דוד המלך יפה עיניים וטוב רואי. כך מביא החסד לאברהם פרשת נוח. וכך אנחנו רואים שדוד המלך בספרו תהילים מפליג רבות במעלת שמירת העיניים. ומוצאים בדבריו הבטחות וסגולות עצומות ונפלאות לזוכה לשמור עיניו בקדושה ובטהרה. הוא מתחנן לבורא, העבר עיניי מראות שווא, בדרכיך חייני. תהילים קוף יוטט, קוף למד וב. באר בעל האבן עזרא, שבפסוק הזה תמונה הבטחה נפלאה, לאריכות ימים ושנים טובות, לשומר על עיניו. וזה לשונו, יאריכו ימי מי ששומר בעיניו. העבר עיניי מראות שווא, אז בדרכיך חייני. ואנחנו רואים שדוד המלך ערך תשובה מיוחדת על פגם העיניים. ידוע שהיה לו כישלון בעניין בת שבע, בגלל שהוא ביקש מהקדוש ברוך הוא בחנני ונסני, השם אמר לו שהוא לא יעמוד במבחן, בכל אופן הוא ביקש,
ואז הוא ירה חץ ופגע בכיתון איפה שהיא התרחצה, נפל הכיתון וראה אותה, ויצר הרע גרם למה שגרם. אז כתוב בתהילים קי"ט, פלגי מים ירדו עיניי על לא שמרו תורתך. מקשים המפרשים קושיות. למה לא כתוב ירדו מעיניי? למה כתוב ירדו עיניי? למה כתוב לא שמרו תורתך? העיניים לא שמרו תורתך. למה לא נאמר על לא שמרתי תורתך? ולמה נאמר בכלל בפסוק שמירת התורה בעניין שמירת העיניים? מה הקשר? רבנו יונה בשערי תשובה, שער א', עוד תדבר, מבאר. הטעם שדוד המלך כתב, פלגי מים ירדו עיניי, על לא שמרו תורתך, ולא על לא שמרתי תורתך, הכוונה בכך, מה שלא שמרו העיניים עצמם את התורה, כי על ידי פגם עיניים נכשל אדם בעבירות. עין רואה ולב חומד. ואמר החכם, אין חוצץ בפני התאווה כעצימת העיניים. אתה לא רוצה ליפול בתאווה, תעצום את העיניים. אין חוצץ בפני התאווה כעצימת העיניים. והשם עזר לנו, נתן לנו הרף עין, שהעין יכולה לסגר במהירות מקסימלית. אין עקבה. אז מה התיקון למי שנכשל בעיניים? לבכות בדמעות. דמעות שיורדות מעיניים מחפרות על פגם העיניים. העיניים גרמו לו לחטוא, כי עין רואה. ואז הלב חומד. ואז כלי מעשה גומרים. לכן אמר דוד המלך, הורדתי בעיניי פלגי מים. על שהם לא שמרו את תורתך. כי העיניים גרמו לי לחטוא ולא לשמור את כל התורה הקדושה. באר החתם סופר, זכותו תגן עלינו אמן, בדרוש למד זן אב, לכל אדם יש שני סוגי עיניים. עיני השכל, דרכם משיגים דברים רוחניים, בעומק סודות התורה הקדושה, בעיניים גשמיות, והן תלויות אחת בחברתה. הרוחניות והגשמיות. כאשר אדם פותח עיניו הגשמיות לראות הבלי עולם, נסתמים העיניים הרוחניות, ולא יוכל לראות סודות התורה, ונעלמים ממנו מעיינות החוכמה, שהיה יכול וצריך להשיג במוחו ולבו. לכן התיקון, לבכות בעיניים הגשמיות, בדמעות היוצאות מעומק הלב, ובזה מכופר מה שלא השיג את סודות התורה. ולכן אמר דוד המלך, פלגי מים ירדו עיניי, על לא שמרו תורתך. על ידי הדמעות מכופר מה שלא שמר את העיניים. הרב הקדוש, רבי יואל מסתמר, אותו תגן עלינו אמן, בדברי יואל, דרשת כל נדרי מבאר, מדוע נאמר פלגי מים ירדו עיניי ולא מעיניי? מפני שהעיניים עצמם הייתה להם ירידה על ידי פגם העיניים. אדם ראוי לראות בעיניים מראות אלוקים, אם היה שומר אותם כראוי. ועושים בעל הדיברות חיים.
שהטעם שאמר דוד המלך, על לא שמרו תורתך, ולא אמר על לא שמרתי תורתך, כי על ידי פגם העיניים, העיניים יוצאות מרשותו של האדם, ועוברות לרשות הסיטרה אחרה רחמנה לצלן. בזוהר הקדוש, פרשת פקודי רס סמך ג' מבואר שעל ידי שאדם עושה תשובה על פגם העיניים ובוכה בדמעות, מתקן וחוזרות לרשות הקדושה. ואמרו צדיקים, על האדם לבקש מהשם יתברך, לזכות לבכות לפניו, לרחוץ בדמעות את פגמי העיניים, ואז שב ורפא לו. ועל ידי שמתפלל על זה, יזכו אותו מן השמיים. כשאדם משתדל בכל כוחו לעשות תשובה על פגם עיניים, רואים בשמיים שהוא צריך לבכות בדמעות, לרחוץ את הפגמים בעיניים, ואז נותנים לו התעוררות משמיים להוריד דמעות על כך, וזוכה לבכות, וזאת שהוא עושה כל שביכולתו בשלמות, אז מגיע לו שיסייעו אותו מן השמיים להשלים את התשובה ולהזדכך, ולעלות במסילה עולה בית אל, להתקרב שוב לבורא בשלמות. ועכשיו שאלה ששאלו אותי נשים, האם גם נשים חייבות בשמירת העיניים? כתב על השם משמואל, זכותו תגן עלינו אמן, פרשת לך לך, שאף הגר אשת אברהם, שהייתה מארץ מצרים, שהייתה ערמת הארץ, כולם פרוצים שם, אף על פי כן שמרה עיניה מכל משמר, לא להסתכל במראות אסורות. בזכות זה זכתה להינשא לאברהם אבינו, וזכתה שנגלו לה מלאכים ודיברו עמה. וזה מרומז בפסוק, בראשית תוזן, וימצאה המלאך השם על עין המים במדבר, על העין בדרך שור. שור זה מלשון הסתכלות, כמו שנאמר אשורנו ולא קרוב, כוונה הראינו. ובפסוק הזה מרומז שהגר זכתה לכל זה בזכות ששמרה את עיניה מסתכלויות אסורות, וזכתה לגילוי מלאך השם אליה ולהינשא לאברהם אבינו. על העין בדרך שור, בזכות העין שהייתה הולכת בדרך שור לא לראות מראות אסורות. באיזה זכות ניצל נוח מהמבול? כתבו בעל היתבלב, זכותו תגן עלינו אמן, ובעל המשמרת יתמר, זכותו תגן עלינו אמן, פרשת נוח, ובעל דברי שמואל, זכותו תגן עלינו אמן, פרשת בראשית, ובעל הבית אברהם, זכותו תגן עלינו אמן, פרשת בראשית, שהטעם שנוח מצא חן בעיני אדוני, להציל אותו ואת כל זרעו מהמבול הנורא שהיה בימיו, בשכר ששמר עיניו בדור המבול, לא להביט במראות האסורות שבדורו. ובזכות זה מצא חן בעיני השם להצילו מהמבול. כתוב בפסוק שהוא מצא חן, לא כתוב למה. והם אומרים שזה בזכות שמירת העיניים, ויש להם ראיה. איך לומדים זאת? שהתורה שיבחה אותו שהוא מצא חן בעיני השם, כי מיד לאחר שהיא כתבה על אנשי דור המבול שפגמו בעיניהם,
ולקחו להם נשים מכל אשר בחרו, ויצר מחשבות לבם היה רק רע כל היום, ככתוב, ויראו בני האלוהים את בנות האדם, כי טובות הנה, ויקחו להם נשים מכל אשר בחרו. ויאמר אדוני, אמחה את האדם אשר בראתי מעל פני האדמה, ולכן נגזר עליהם להימחות במבול. מיד לאחר מכן נאמר, ונוח מצא חן בעיני אדוני. ללמד אותנו בזכות שהוא לא יקמותם, אלא שמר עיניו מכל משבר, לכן מידה כנגד מידה מצא חן בעיני אדוני, להצילו מהמבול. הוסיף בעל היטב לב, זכותו תגן עלינו אמן, פרשת נוח, שכל השומר עיניו להסתכל רק על דברים קדושים בלבד, בזכר זאת מידה כנגד מידה, מסתכל עליו השם יתברך להצילו מכל רע. ולכן נאמר בתורה, ונוח מצא חן בעיני אדוני. וכך אמר לו הקדוש ברוך הוא, כי אותך ראיתי צדיק לפניי. לרמז, בזכות שמירת העיניים של נוח, הצילו הקדוש ברוך הוא מהמבול, והסתכל עליו בראייה לטובה, שכל השומר עיניו, מידה כנגד מידה, מסתכל עליו הקדוש ברוך הוא, בראייה לטובה לשומרו מקורה. וגם, כל זרעו של נוח, ניצלו בזכותו מהמבול, כי השומר עיניו, ניצלים אף בניו מכל רע ומכל נזק. כמו שכתב הרב הקדוש, רבי אורי, מסטרליסק, זכותו תגן עלינו אמן, ואמרי קדוש עוד למתחת, השומר את עיניו, יחיו בניו, ויגדלם בלא צער, ויציל אותם על ידי זה ממקרה הזמן. מכך לומדים, השומר את עיניו, מוצא חן בעיני השם להציל אותו מכל רע, ואפילו בשעת מגפה חס ושלום. והשם עושה לו כעין תיבת נוח, ומצילהו ושומרהו מכל צרה וצוקה, ומכל נגע ומחלה. כתבו, בעל השפת אמת, זכותו תגן עלינו אמן, ויקל תרנד. ובעל היטב לב, זכותו תגן עלינו אמן, פרשת וירא. הטעם שכל עלייתו של האדם בעבודת השם תלויה בשמירת העיניים, משום שהשומר עיניו מבלי לפגום בהם, ומסתכל בהם רק אל השם לבדו, כך השם יתברך, מסתכל אך ורק אליו לבדו, ובזכות זה מתגלה אליו. כמו שכתבו חכמים זיכרונם לברכה, ויקרא רבה כף ג' יוד ד', מסכת דרך ארץ רבה פרק א', רבי מנשיה בן בנו של רבי יהושע בן לוי אומר, כל הרואה דבר חרבה, ואינו זן את עיניו ממנו, זוכה ומקבל פני שכינה. שנאמר, ישעיה למד ג' תתבב, ועוצם עיניו מראות ברע, הוא מרומים ישכון, מלך ביופיו, תחזנה עיניך. יזכה להקביל פני משיח. כלומר, על ידי שעוצם אדם עיניו מראות ברע, זוכה להתגלות פני השכינה ולהתקרב לשם יתברך. בטעם נוסף לכך, מובא בדברי הזוהר הקדוש
תיקוני זוהר דף י"ח. שם הוא מבאר, כשם שבבית המקדש הייתה השראת השכינה הקדושה על שני הקירובים, בין בדי הארון וקודש הקודשים, כך היום מקום השראת השכינה על כל אדם ובין שתי עיניו, שהם חשובים כמו שני הקירובים שהיו בבית המקדש. עליהם נאמר, והיו הקירובים פורסי כנפיים למעלה, כלומר שפותחים את עפעפי העיניים כלפי מעלה. לכן השומר עיניו בקדושה וטהרה, נאמר על עיניו ופניהם איש אל אחיו, ועל ידי כך זוכה שהשכינה הקדושה תשרה עליו. יהי רצון שנזכה ללכת, לצעוד בדרכי אבותינו הקדושים, שמנינו כאן חלקם, ונזכה לשמור העיניים בקדושה וטהרה גדולה, ובזכות זה תחזן עינינו בשוב השם לציון ברחמים, ותחזן עינינו, עיניים ששמרו יזכו לחזות בנועם השם ובגאולה שלמה במהרה בימינו, אמן. המשך תכף יבוא.